ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני עמרי כהן והיום אני רוצה לדבר איתכם על המילה האחת שמונעת מכם להצליח. המילה היא מתישהו. מתישהו אני אעשה דיאטה. מתישהו אני אתחיל להתאמן. מתישהו אני אפתח עסק. מתישהו נצא לחופשיי. מתישהו אני אתחיל לחסוך כסף. מתישהו, מתישהו, מתישהו. בואו תבינו דבר אחד. כשאתם פותחים את השבוע, אתם רואים שבעה ימים. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. מתישהו הוא לא אחד מהם. מתישהו לעולם לא מגיע. ממה הוא נובע? הוא נובע מהרגשה שאתם לא מוכנים. שכאילו משהו חסר לכם. תנו לי לומר לכם משהו. אתם לא מוכנים עכשיו, אתם גם לא תהיו מוכנים במאת האחוזים בהמשך. אתם תגלו הרבה דברים רק בדרך, ויש לכם את היכולת להתמודד איתם כאשר תגלו אותם. לא חייבים לדעת הכל מראש, זה בסדר גמור. אתם יכולים לאלתר, אתם יכולים לנסות, אתם יכולים לטעות. מה שחשוב הוא להתקדם, לא לעשות את הדברים מושלמים, אלא פשוט מאוד להתקדם. אני דוגל בגישת איקון אש למטרה. רוב האנשים דוגלים בגישת איקון למטרה אש. זאת אומרת, הנה מה שאני רוצה להשיג, הנה התכנון שלי, אני מסתכל על המטרה, אני מכוון את כל הצעדים, חושב בצורה הכי ספציפית שיכולה להיות מה להשיג ואיך, ורק אז כשאני חושב שזה מושלם ואין כישלונות בדרך ונראה לי שהתמודדתי עם הכל, רק אז אני מתחיל לפעול. זו טעות, כי דברים השתבשו. יש דברים שלא חשבתם עליהם אפילו, והם ימנעו מכם להגיע בצורה ישירה ליעדים שלכם. יהיו אתגרים בדרך אם תרצו ואם לא. החוכמה היא לא להימנע מהם, החוכמה היא להתמודד איתם. זה מה שהופך אותנו לאנשים חזקים יותר. לא רק פיזית, אלא מנטלית, רגשית, רוחנית. זה מה שעוזר לנו להרגיש שאנחנו באמת מתפתחים, צומחים, מתקדמים. אין מטרה להימנע מאתגרים. יש מטרה להתמודד איתם ולצמוח כתוצאה מהאתגרים האלו. כאשר אתם פועלים בגישת איקון אש למטרה, אז אני יודע שזה מה שאני רוצה. מה הצעד הראשון? בוא נעשה אותו. וברגע שעשיתי את הצעד הראשון, אני מבין מה הצעד השני. ואם דברים משתבשים בדרך, אז אני מתקן אותם, ואז אני מתקדם צעד אחר צעד. בעצם אני בונה את הדרך תוך כדי תנועה ולא חושב על הדרך מלכתחילה. זה ממש כמו שאני אבנה תוכנית עסקית לעסק שעדיין לא קיים ואני אחשוב מה הולך לקרות 5 שנים קדימה ברמת השוק והמתחרים. אבל יכול להיות שעד שאני אסיים לכתוב את התוכנית העסקית הזו, השוק ישתנה. ייכנס חוק חדש שיעשה מהפך שלם בכל התחום שאני נכנס אליו וישנה לי את כל התוכניות. מה שהיום לא רלוונטי, אולי אפילו לשלושת החודשים הקרובים, אז מי חושב בכלל על השנים קדימה? אתם צריכים לחשוב בגדול, בגדול, ולפעול בקטן, בצורה יסודית. לכן אני מאוד מעדיף את גישת איקון אש למטרה, וכך אני פועל בכל תחום בחיי, מה שפעם לא היה כן. פעם הייתי פועל בגישת איקון למטרה אש והייתי מנסה ליצור דברים מושלמים, ואז לפעמים הייתי מגלה שכשאני מוציא אותם זה בכלל לא מה שהקהל שלי רוצה, ובזבזתי כבר את כל הזמן והמאמץ והמשאבים הנוספים. זו הייתה טעות. ברגע שהבנתי שאני צריך קודם כל להחליט מה אני רוצה ואז פשוט לפעול ולתקן תוך כדי תנועה, גם התגברתי על הדחף שלי לעשות את הדברים בצורה מושלמת, וגם התחלתי להעריך הרבה יותר את ההתקדמות מאשר את המושלמות. זו הדרך היחידה להתקדם ולהצליח בחיים. אם אתם מנסים לעשות את הדברים בצורה מושלמת מיד ולא להתחיל לפעול בכלל עד שזה לא נראה לכם מושלם במאת האחוזים, אתם פשוט מאוד מונעים מכם להצליח בחיים. כדי להתקדם, ותרו על המילה מתישהו. תתחילו לעשות את הדברים עכשיו. אתם מוכנים עכשיו, ולהיות מוכנים במאת האחוזים לא יקרה אף פעם. תבינו את זה, תפנימו את זה, ותפסיקו להשתמש במילה מתישהו. אם אהבתם את הסרטון, אני מזמין אתכם ללחוץ לייק, וגם ממש יעזור לי אם תשתפו אותו. אני גם מזמין אתכם ללחוץ כאן על התמונה שלי ולהירשם לערוץ. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להפוך לגרסה הטובה ביותר של עצמכם. לאחר שתעשו זאת, לחצו כאן ועברו לסרטון הבא. אני מחכה לכם שם.